אני. תפתח חצי. שב יותר על הבידון. עוד על הבידון. כן. בעיקרון אתה צריך להיות בטרפז, בחוץ, תנו. כן. תסתכל קדימה. בסדר? יופי. זוז קצת קדימה בסירה. עוד. עוד קצת. יפה, אני זז קצת אחורה. תמשוך את החבל מתוך המים. תן לי אותו. תן לי את ה... רגע, רד. תן לי את האורס, את החבל של האורס. תן לי אותו, תגיש לי. זהו, אתה תנהג. תסתכל קדימה. שחרר. אם אתה מרגיש שאין שליטה, תשחרר. אני יכול להיכנס מהר. יאללה. תן עוד ראשי. אפשר להוריד אותו קצת באורס אם צריך. זוז קצת קדימה בסירה. עוד קצת. ותחת אחורה לכיוון הבידון. עוד. אולי קצת אחורה. זזת קדימה מדי. חרותי משהו. צריך קסדה פה. לא רואה כלום. וואו. כן. כן. מה אתה אומר? לא. הרווחנו. זה אקסטרים, לחזור ככה. כמה אנשים? יצאנו 4 כבר. כן. 4 מבוגרים וזה היה כיף. אבל כאילו ברוח קצת פחות מזה אולי. רוח עדינה זה קשה. רגע. לא נעלנו את המנור בכלל. לא נעלנו את המנור.